מה לעשות, לא חסר, צריך לא. לעזור בסדר. בא איתנו, בא איתנו. למרות שיש להם בית ספר. לירמן היה בבית. ביי, תודה עידן. פוס. ראיתי אותך משתולל בזירה. כן, עם גולדלר, בעידות. סלטות, עניינים. ביי. רגע, ל"ג בעומר זה היה אתמול? או היום? היום לא עושים, היום עושים מדורות? Хочешь, я передвигать буду? Да? Давай пошлем потом соберем. Ни у кого нету. Если Володя захочет, соберем потом ему. Конечно, для Володи. Переснимем все и все. הוא יודע